שלום, אני שיר לוי, מבקרת המסעדות של ויגן פרנדלי, ואני נמצאת היום בפלאפל מבורך, המוסד התל אביבי המוכר, שבטח שמעתם שאחרי 50 שנה שינה את כל התפריט שלו לתפריט 100% טבעוני. אני מאוד סקרנית להיכנס לבדוק מה יש להם להציע, ואתם מוזמנים להצטרף. יאללה, בואו. המקום הזה קיים מאז 1963, בזמן שרכשנו את המקום החלטנו להסב אותו לטבעוני, קצת בהשפעת ביתי. אני כמובן זרמתי עם הרעיון הזה, האמנתי בזה גם כן. התגובות, אני מוכרח להודות, מאוד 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 חיוביות. אנשים הם מאוד חייכנים, מאוד סובלניים, באים מרחוק, מפרגנים, וזה לא מובן מאליו. כמובן שזה בזכות ולא כך בחסד, כי אני בסיכומו של יום עושה אוכל טוב. לנסות עכשיו את הקבב, שהוא מכין את כל התחליפים במקום, זה עשוי מחומרי גלם מלאים, זה ספציפית עשוי מהדשים. מאוד סקרנית לנסות.